וחזרנו לעוד פרק. אני מפסיק בדיוק מהנקודה שבה... אני אמשיך בדיוק מהנקודה שבה הפסקתי. ברוכים הבאים לפרק הרביעי של סקייבלוק. או שזה... או שזה שלישי. אני לא זוכר והתחלתי הפרק ה... לא יודע לפני שנייה. אוקיי, אז אנחנו פה בסיס של סקייבלוק. שום... או, כפתור. שלא עושה שום דבר! כפתור מבאס. או, טיבה. יהיה 41 מתוך 51, וואו. וואו, וואו. בוא נפעיל, בוא נפעיל. חשוב. אור, מפלצות. ארון. הייתי פה, אוקיי. מה יש פה? אופ, שום דבר לא לעבור פה. כן, דרך חזרה. אנחנו בקומה הרביעית אם אני לא טועה. אוו, מה זה? מה זה? זה מוזר. בואו נעשה עיקוף. בואו נעשה ככה. דרך הסקיי בייס, נראה לי. או, יש פה סולם למעלה. לא שמתי לב. ופה אנחנו בסטרונג הולד. משהו כזה. טיבה. הייתי פה, הייתי פה. אני חושב שבפרק של מחשבה מרובה, מנחת מטוסים. הייתי בסקייבלוק. הייתי פה, הייתי. הייתי והייתי גם. לא, לא באמת. פה יש ביוב. הלו. Somebody there. הלו. טוב, בוא נרד למטה. קאבוי. חולשה היחידה שלי. לא, קאבוייב. לא, חולשה היחידה. לא, עוד קאבוייב. לא, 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 או, יש פה זה. קאבוייב, לא. אני נהיה חלש. אוקיי, עברנו את זה. בואו נרד למטה. עלינו דרך פה, אנחנו נרד דרך פה. אין לי מושג באמת מה זה. זה נראה כמו סקייבס כזה של סקייבלוק. או, אנג'רס זה, אנג'ר צ'סט. נשים פה... לא, לא נשים פה שום דבר. אנצ'נטיק טייבל. או, זה מה שרציתי להגיע אליו. לא, לא רציתי להגיע לפה. ולא שכן. לא, לא, לא רציתי להגיע לפה. רציתי להגיע... ל... או, הנה הכיתה פה. אני חושב שעברתי לקומה הזאת, כאילו גמרתי אותה לגמרי. פה יש את האמבטיה. פה יש הרבה למפס. אוקיי. יש פה נדר עם כניסה חד צדדית. אני חייב להיכנס. להכנס. עברית קשה שפה לי. ריינבו. תאמנייל. אוקיי. הייתי פה, הייתי פה. הייתי פה, לקחתי. הרי פי מיסטר פיג. בואו. או, אפשר לעלות פה. על הראש. אוי, סטיב. אוי, סטיב. אוי, קריפר. או, או. זה חשוב לי מאוד להיות פה. דבר ראשון, מישהו אמר שפספסתי פה תיבה. ודביר, דביר ווי, שלח לי הודעה, אמר שמה שהיה פה בג'ונגל זה סתם טעות, וזה בכלל לא אמורים לעלות ככה. אז אני צריך למצוא דרך אחרת לעלות. לא ככה. בואו נראה. יש פה ככה? אולי... אולי ככה? לא, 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 לא. צריך למצוא דרך אחרת לעלות. איך אני עולה? דרך פה אני אראה משהו? דרך פה. אני מתייאש, אני קופץ ככה. נו באמת. קדימה, 3, 2, 1. ו... אני כמעט הצלחתי, ו... אוקיי.
רואה לי שפספסתי פה תיבה, אני אסתכל טוב טוב. טוב טוב. טוב, הסתכלתי מספיק. או. אני לא בטוח שהייתי פה. ממש לא. או, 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 וואו. הייתי פה, פה הייתי. הבנתי. מכל כניסה לחדר? לא. לא, עזבו, עזבו. בכל כניסה לחדר יש מעבר. נגיד אני יכול לעבור מפה לפה, אלא רק מפה לשם. זה נחמד מאוד. מאוד. יש פה דק. זה, זה, כן. בואו נעשה מהצד הזה. שלום. שלום. או. כפתור שלא עושה שום דבר. לא. בואו נראה למטה. או. מה זה היה? מה? שמעתי את זה גם בפרק הקודם. זה משם. איפה זה בא? מפה? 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 איפה זה בא? מאיפה זה בא? או! או! אני יודע. מחדר הספא... אמרו שיש רק חדר אחד כזה. פה אין שלט. אוקיי. אז השלט אמר הפתרון ליציאה נמצא בהתחלה. אז איפה ההתחלה? ההתחלה זה שמה. פה. נו באמת, אוקיי. אז ככה, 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 למה יש לי לאגים? נו באמת. אוקיי. אין לי, לא, אתה לא. אוקיי, אתה רוצה שאני אגיד האח המשוגע? האח המשוגע חזר, הוא חזר, והוא פה לידי, תצילו אותי ממנו, הוא מסוג, הוא מפחיל, לא, כלום. אז הוא... טל, אתה רוצה להגיד משהו לאומה? אני מחכה. אוקיי, טל אומר שתשתו חלב. חוץ מהאלרגי לחלב. חוץ מהאלרגי לחלב, כי זה יכול להרוג אותם. משפטי חוכמה. או, שיט! שקט. פשוט. שקט. אוקיי, אני יודע איך לעלות מפה. אתה לא מרגיש את הלאגים, טל? יש לך 60 FPS. עדיין. יש פה לאגים. אתה לא שמת לב לזה, יש פה לאגים. כן, מפה עולים. אז רגע, אני לא רואה שיש לאגים, ואתה רואה שיש לאגים, ואנחנו מסתכלים על אותו מסך. נכון. המוח שלך באיחור. ברור. הוא מאבד דברים בצורה איטית. אתה מאבד דברים בצורה איטית. אתה מאבד דברים בצורה מהר. מאבד! אתה מאבד דברים בצורה מהר. אני גם גזען. נכון. הריתי בעצמי ו... אוקיי, אוקיי. אני אשתוק. נהדר, עכשיו תחזור למחשב שלך. שקט! לך! תארו לעצמכם עולם יפה יותר, שבו היה מיוט לחלק הזה של הסרטון. לא, לא, לא. אתה תמיד יכול להוריד את הכל בעריכה. אני יכול, אבל אני לא עושה את זה. ככה. כמעט. אתה יודע שהמיקרופון הזה בקושי שומעים אותך. ועכשיו? עכשיו לא שומעים אותך. מה? אז מה אמרתי עד עכשיו? אתה... אנשים חשבו שדיברתי עם מישהו בלתי נראה? אתה לא ראית את הלאג הזה? יש לך קיצון אישיות. למה? כי אתה מדבר עם מישהו בלתי נראה? אני... בטח שאומרים רק את הצחוק המטומטם הזה שלך. כמה זה? מה טל? מה?
רשום. כן, אני יודע שחזרתי לאותו חדר. רשום שהסוד לפתרון נמצא בהתחלה. זאת ההתחלה. כן, זאת ההתחלה. נכנסתי לתוך הלבה כבר. לא היה שם שום דבר. איך בא לי לשבור את זה? בטח, לבה. שום דבר. כן. עכשיו טל מתחיל להגיד דברים על דבירוי. הוא אמר שיש לו שם מגניב. לא, ועומז ריקל. כן? עומז זה שתי העברות, דבירוי. לא, דבירוי זה שלוש. איך דבירוי זה שלוש? אנשים יקרים, טל המציא עברה חדשה. זה בלך שזאת עברה. כן, כן. ילדים, תצביעו בתגובות. זה זאת עברה. ודבירוי זה שלוש עברות. תצביעו בתגובות, עכשיו. אם יש מורה ללשון שצופה בסרטון הזה, אנא אל תעלבי. במובן על ידי מפעל הפיס. אתה? אוקיי. אז אם הפתרון... נמצא באימאלה. נמצא בהתחלה... או, יש פה עלייה. הפתרון נמצא בתוך הלב שלכם. הכל זאת עבודת צוות ועזרה לזולת. שיט. אוקיי. סתם לא, תמיד תשתמשו באלימות ילדים. טל, זרוץ יוטיוב. האומה רואה את זה. שלום אומה! אז שהאומה תלמד קצת אומתיות. אומתיות. יש כזאת מילה, אומתיות. טל ממציא מילים. אני אליעזר בן יהודה. אני עושה... אוקיי, טל. כן. תוכנית חדשה בערוץ. טל לא, עזוב, עזוב. אין לזה רייטינג, אף אחד לא רוצה לראות אותך. אף אחד לא רוצה לראות אותך. אף אחד לא רוצה לראות אותך. לא. כן. לא. פרק יותר מדי ארוך. יאללה ביי.